מי ימלא גבולות ישראל אותן מילים והן בכל דור יעקב. רגע, למה בכלל מדליקים נרות בחג הזה? ובכלל, על מה אנחנו חוגגים? לפני כ-2200 שנה, באמצע תקופת בית המקדש השני, שלטה בארץ האימפריה הסילבקית, מעצמה יוונית אדירה שמשלה במערב אסיה. בשנת 168 לפני הספירה. פחות או יותר. פתח מלך האימפריה, אנטיוכוס הרביעי, במסע לדיכוי העצמאות היהודית-ישראלית שהייתה כאן בארץ. שורה של גזרות קשות יצאו נגד העם. נאסר עליהם לקיים אורח חיים יהודי לפי מסורת אבותם. מי שנתפס מקיים את מצוות התורה או לא מקיים את חוקי המלך, היה עלול להיהרג מיד. המצב היה בלתי נסבל. רבים ממנהיגי העם עלו על המוקד. משפחות שלמות נמחקו רק כי סירבו ליישר קו עם התרבות היוונית. לפיד האש של העם כמעט ונחבא. ובתוך כל הכאוס הזה נדלק פתיל של תקווה. מתתיהו הזקן, יחד עם 5 בניו, ובשמם הידוע, החשמונאים. הכריזו על מרד נועז בממלכה העצומה. לא, אתם לא טועים. זה אכן היה הזוי. משפחה יהודית קטנה שמכריזה מרד על אימפריה עולמית. למשפחה הזו הצטרפו לוחמים ולוחמות אמיצים. ובשמם הידוע, המכבים. שהנשקים היחידים בידם היו גבורה, דבקות במשימה ותחושת שליחות עמוקה לעצמאות יהודית ישראלית. באופן מפתיע ובלתי מוסבר, לאחר מספר קרבות קשים, הביסו החשמונאים את האימפריה האימתנית. עצמאות ישראלית ויהודית חזרה להתנוסס כאן בגאון. לפי המסורת, לאחר אחת המערכות, הם הגיעו לבית המקדש. לחרדתם, הם מצאו אותו נטוץ, הרוס ומחולל. מבין ההריסות מצבץ פח אחד קטן של שמן. הכמות שם הספיקה ליום אחד בלבד. אממה, התרחש נס, והשמן בער 8 ימים שלמים. אז אם שאלתם למה מדליקים 8 ימים, זו בדיוק הסיבה. בימים ההם, בזמן הזה. ב-7 באוקטובר 2023, חג שמחת תורה, פרצו מאות מחבלים מעזה לשטח ישראל, וניסו שוב לכבות את לפיד העם בין אלפי השנים. אותם מחבלים ארורים הפכו ללא כל הבחנה. אמהות עם ילדים, סבים וסבתות, נערים ונערות. עשרות של אזרחים נחטפו בברוטליות מחרידה לתוככי עזה, בתוכם תינוקות וקשישים. אך לפיד העם לא קבע, אפילו לא לרגע אחד. ההפך, הוא נדלק בלהבות שורפות של אחדות עמוקה, דבקות במשימה וגבורה גדולה. תוך שעות ספורות זינק העם כולו על הרגליים להביס את אותו אויב רע ואכזר. המכות שהנחתנו על האויב היו קטלניות וקשות. כאיש אחד ובלב אחד, יצאנו להחזיר את הביטחון לעם כולו ואת החטופים למשפחותיהם. בימים ההם ובזמן הזה.